במאי 2011, אחרי כמעט 6 שנות זוגיות ולמרות שמועות על חתונה מתקרבת, יוצאת ההודעה. בר רפאלי ולאונרדו דיקפריו כבר לא. ואנחנו פותחים עם מה שנראה כמו אישור רשמי לפרידה של בר רפאלי ובן זוגה בחמש השנים האחרונות לאונרדו דיקפריו. היום מדווחים מספר אתרים ומגזינים מובילים ברחבי העולם שהפרידה היא סופית. פייג' 6, מדור הרכילות של עיתון הניו יורק פוסט שחשף לראשונה את הפרידה, מצטט היום מקורב של בני הזוג שסיפר שהפרידה הייתה בלתי נמנעת ונבעה מכך ששניהם עסוקים בקריירה שלהם ופנו לכיוונים שונים. אף אחד לא יודע מה הסיבה האמיתית לפרידה הזו, אבל ברור שבר הייתה צריכה לעשות הרבה מאוד ויתורים בשביל להיות בקשר עם ליאונרדו דיקפריו, כי הקריירה שלו אחרי הכל היא מאוד מאוד חשובה, ולא בעיקר. ויתרתי על המון ממני, ו... למה? למה היא מוכנה? כי זה היה יותר בחיים שלו, עם החברים שלו, ובעולם שלו, ובמקום שלו, וכאילו, וויתרתי על המון, כי פשוט זה היה יותר הגיוני, כי...